האירוויזיון מתקרב אלינו בצעדי ענק, ואיתו מלא שמועות. הר שמועות על הכרטיסים, על האורחים, על המופעים, על המנחים. סתם, נו, כבר הרסתם לנו כל הפתעה אפשרית בקשר למנחים. תראו מופעים. אנחנו גאים להפיג את חרושת השמועות בנוגע למנחי אירוויזיון 2019, שהם ארז טל, בר רפאלי, אסי עזר ולוסי איוב. יואו, אמא, את לא תאמיני, אמא. זה מדהימים, שחקנים אמין. שחקנים מדהימים אתם. גם את לוסי.